מה שלומך? אני בסדר, תודה. כן, אנחנו בלאב דיימונדס. ומה אתם עושים פה? אנחנו מוכרים בעצם תכשיטים שמשובצים רק ביהלומי מעבדה. כל התכשיטים שלנו משובצים, זהב 14 קראט, משובצים ביהלומי מעבדה. שמה שמיוחד ביהלומי מעבדה זה קודם כל שאנחנו לא עושים את הטבע, לא קוראים באדמה, לא מעבידים בני אדם בתנאי עבדות. אנחנו מקבלים בדרך המעבדה בדיוק את אותו מוצר, בדיוק את אותו יהלום, את אותו חומר, אותו איכות, והדובדבן שבקצפת זה שהוא בחצי מחיר ממש. איפה אתם מייצרים את היהלומים? אנחנו קונים יהלומים ממעבדות ברחבי העולם, גם בישראל, גם בהודו, גם מביאים מכל מיני מקומות. והיהלומים בכמה צבעים או שזה צבע אחיד? לא, יש לנו גם יהלומים צבעוניים, שחורים, ורודים, צהובים, אבל רוב האנשים רוצים את הצבע המקורי של היהלום. כן, והם חזקים כמו יהלום? הם בדיוק אותו דבר, חזקים, נוצצים, מרהיבים ויפהפים. יש לנו גם עיצובים מאוד מאוד מיוחדים, באמת ממש, ממש אותו דבר בדיוק. אז שנזרוק את כל היהלומים. לא לזרוק, אבל אפשר לקנות עוד, תמיד כיף להתחדש במשהו חדש, חתונה ולידה וזה. מה רע לנו? תמיד אנחנו רוצים משהו חדש וכיפי. באיזה סדר גודל המחירים לעומת היהלומים הטבעיים? אז כמו שאמרתי, מבחינת השוואת מחיר, זה מגיע ממש לחצי מחיר. יש לנו פה טבעות אירוסים מ-1,600 שקלים, 1,500 שקלים, טבעות עם אבן מרכזית גדולה של חצי קראט, לא איזה משהו כזה קטן שבקושי רואים. עד לדברים מאוד מאוד גדולים ומאוד מאוד יוקרתיים. יש לנו גם צמידי טניס של קראט כל אבן ב-150,000 שקלים. יש בעצם את כל האפשרויות מדברים מאוד מאוד יפים ונוחים לכיס עד דברים שממש גדולים למי שרוצה ככה להתחדש וללכת עם משהו מאוד מאוד גדול. עכשיו תגידי לי, אם עושים הזמנה, כמה זמן לוקח עד שרואים את המוצר מוגמר? אם עושים הזמנה למשהו מיוחד, אם זה משהו שאנחנו, יש לנו את האבנים ואנחנו יכולים ליצור אותו, לוקח לנו בסביבות השבוע וחצי לייצר אותו. נהדר, בטח יש לכם קטלוג שאפשר להזמין. יש לנו באינטרנט, באתר שלנו המון המון מהפריטים, אנחנו גם מחדשים ומעלים כל הזמן עוד דברים, וכמובן תמיד אפשר לבוא לחנות להתרשם מהמוצרים שלנו. ואם מביאים לך תכשיט קיים, אתם יכולים לשכפל אותו אבן ולעשות את זה? אנחנו יכולים בהחלט לשכפל ולעשות, אנחנו גם עושים ללקוחות הרבה פעמים הזמנות ספציפיות, באים אלינו אנשים עם בקשות מיוחדות, עם אבנים כאלה וכאלה, ואנחנו משתדלים תמיד לענות לכל מי שרוצה ולייצר במיוחד גם אם צריך. אוקיי, תודה רבה. בבקשה. יהלום מעבדה בעצם נוצר במעבדה, לוקחים זרע קטן של יהלום, חותכים יהלום לדק דק דק ומדמים בעצם את התנאים שקורים במעמקי האדמה. איך נוצר יהלום באדמה? בחום גבוה ולחץ מאוד מאוד גבוה, שבעצם זה מה שעושים בתוך המכונה במעבדה, בעזרת פחמן, שזה בעצם, מזה נוצר יהלום. עושים איזושהי פעולה כימית על זרע היהלום ביחד עם פחמן, לחץ וחום גבוה, והיהלום בעצם גדל בתוך המעבדה. ולכן בגלל שהוא נוצר מאותם בעצם תכונות ואותם חומרים כמו שיהלום נוצר בטבע, אנחנו מקבלים את אותו מוצר בדיוק. בלי שום הבדל מבחינה כימית, מבחינה אופטית, מבחינת כל הדברים, אנחנו מקבלים את אותו מוצר. נהדר, תודה.